מצאת מהדף מה לא רגיל. דף זין עמוד ב', שלוש שורות מהשכת השורות הרחבות, ואמר רבי יוחנן. ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג, שנאמר, מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. וכתיב בתרי, אדוני מה רבו צרי רבים קמים עליי. ואילו גבי מלחמת גוג ומגוג כתיב, למה רשו גויים ולאומים יהיה גורית. ואילו מה רבו צרי, רק איתי, אומרת הגמרא, תרבות רעה בתוך ביתו של אדם. מה כוונה תרבות רעה? חינוך רע, דרך רעה של הילדים בתוך ביתו של אדם, זה יותר קשה לו ממלחמת גוג ומגוג. יש הרבה כאלה שלא מחנכים את הילדים שלהם ואז הם סובלים מזה. יש הסיפור במדרש, יש כאן מדרשיה של בנות שאשתי נמצאת שם, היא שומעת הרבה סיפורים מבנות שהם חוו את זה על בשרם. אז בת אחת, יש לה, לאמא, יש לה עוד שלוש אחים. שלוש אחים, המשפחה הרחוקה לחצה אותם שתכניס אותם לתלמוד תורה, למקום חרדי, דתי, לברוך השם, נעשו בני תורה ממש בחורי ישיבות, כובעים וחליפות. אבל היא, הבת הזאת, לא רצתה, התנגדה, אמרה, אני לא רוצה סמינר, לא רוצה זה, לא רוצה, לא רוצה, טוב, שלחה אותה לתיכון אורט אשקלון. מכירים? אורט אשקלון? אורט אשקלון. תיכון הזה כמובן שאין חינוך לכיבוד אביהם ואין חינוך לכל מיני דברים. והנה עכשיו, בשבועות האחרונים, היא קנתה כל מיני בגדים. כל מיני בגדים חדשים, שמו אותה, ואימא שלה כנראה גם כן קצת חסר לה איזה משהו. לקחה את הבגדים שלה והשתמשה, בלי לשאול רשות, בלי להגיד לה. לקחה השתמשה בבגדים של הבת שלה. מכירים? מה, שמעתם את זה? לא. לא שמעתם, גם אם לא דמים דובה, גם עצמת את זה. לקחה את הבגדים שלה, אבק חזרה, ראתה את הדבר הזה, אמר, ככה, עשית, ככה, לקלל אותה, והתחילה גם להרביץ לה. טוב, הרביצה לאמא שלה, תבינו מה, זה מרביצה לאמא שלה. לא תמצאו את זה בשום בית ספר חרדי. גם שילמה, גם כאילו המקור, גם עוד. הלכה? אחר כך האמא ראתה, אמר ככה, מתייחסת אליי, לקחה, אספה את כל הבגדים של הבת שלה, שמה בתוך הארגז, שמה מחוץ לדלת והוציא אותה מהבית. עכשיו הבת הזאת גרה אצל סבתא שלה. זה נקרא תרבות רעה בתוך ביתו של אדם. זה קשה לה, האמא הזאת תחבוכה מסכנה, אבל תראה מה זה. אם היית לא הייתה מתעקשת, גם ודאי הייתה שולחת לתיכון חרדי כמו שצריך, הייתה יוצא כמו שצריך. שולחת אותה למקום לא פוקפק כזה, זה מה שקורה. על כל פנים, אז אצל דוד המלך היה גם כן משהו כעין זה. היה לו את הבן אבשלום, אבשלום רדף אותו, רדף אחריו. למה? בגלל הסיפור של מה שהיה שם, אה? עם אמנון ותמר, כן, רצה להרוג אותו. הבן שלא רצה להרוג אותו, אה? לא קשור לאמנון ותמר. זה קשור? לא קשור לאמנון ותמר. זה התגלגל אבל מזה. בסדר, התחיל מזה, כן. תגלגל מזה, לא משהו. על כל פנים, עכשיו דוד המלך שמתפלל לקדוש ברוך הוא, מה אומר? אומר את הגמרא, מזמור לדוד לברכו בפני אבשלום בנו, וכתיב בתרי השם מה רבו צרי. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, תראה כמה רבו הצרים שלי הצוררים אותי, אלה שרוצים להרע לי. מה רבו צרי, רבים קמים עליי. ומי זה קם עליו? סך הכל זה הבן שלו. אבל מה, זה הבן שלו נראה בשבילו כאילו זה כל העולם כולו בא אחריו. זה הבן שלו. ואצל מלחמת גוג ומגוג, שזו מלחמה קשה מאוד, שלעתיד לבוא תהיה, מה כתוב שם? למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? למה רגשו גויים, כלומר כל האומות העולם, הרי כתוב שכל האומות העולם יוצאו לחם בישראל. אז דוד אומר, לא מתנבא על העתיד, אומר, למה רגשו גויים, בשביל מה כל המאומות האלה שהגויים רוצים ככה להתאסף על עם ישראל? ולאומים יהגו ריק, כלומר מדברים רעה על עם ישראל. ולא כתוב שם רבו צרי, לא כתוב שם על ריבוי שלהם את הדברים האלה. אתה רואה מכאן שתרבות רעה קשה יותר ממלחמת גוג ומגוג. הצער שלה הרבה יותר קשה מזה. למרות שזה היה, אמשלום, זה היה עונש, אז כאילו מה טוב, זה היה עונש, ברוך השם שזה היה עונש. נכון, זה היה המשך של הגמרא, הגמרא תסביר את זה. והגמרא דייקה מכאן עד כמה צער נגרם לדוד, שזה הרבה יותר מאשר סתם מלחמה. אתה יודע, מה טוב, זה אויב, שונא, זה ככה, זה מלחמה. כזה וכזה תוכל לך לי, אבל כאשר זה בן שרודף החרמים, זה צער ממש אין כדוגמתו. ממשיכה הגמרא, מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. מזמור לדוד, קינה לדוד מבעלה. אומרת הגמרא, מה דוד אומר? מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. מה זה מזמור לדוד? מזמור, כמובן, לקחת כינור, תעור, התחיל לנגן לדוד, על מה? על אבשלום בנו שרוצה להרוג אותו? מה זה מזמור? צריך לעשות קינה. אמר רבי שמעון בן אבי שלום, משל למה הדבר דומה? לאדם שיצא עליו שטר חוב, קודם שפרעו היה עצב. לאחר שפרעו שמח. אף כאן דוד, כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני מקים עליך רעה מביתך, היה עצב. אמר שמי עבד או ממזר הוא דלחיס עליי, כיוון דחזה דאבשלום הוא שמח. משום אחי,
אמר מזמור, אומרת הגמרא. זה כבר היה פעם אחת, זה היה פעם אחת כבר. מה זה? בתינוק. מה זאת אומרת? שדוד התפלל עליו שהוא היה חולה, שהוא מת, אז הוא קם ולא... כן, נכון, כן, זה משהו אחר, כן, נכון, נו. אבל זה על אותו רעיון. מה זאת אומרת אותו רעיון? עכשיו זה היה סיפור בפני עצמו, שהוא התאבל על הלום התאבל. לא, לא, השאלה הזו של מקום מזמור, קינה. נו, ומה, מה יש? אז על אותו רעיון, הוא פה התפלל עליו שהוא היה חולה, ושהוא נפטר, הוא קם והלך לעשות סעודה, ואמרו לו, אם... כאילו, למה לא עשית את זה? כן, אבל כאן המזמור הזה של דוד אומר לך, זה כאשר בשעת הבריחה שלו, בשעה שהוא בורח ומתחבא מפני אבשלום בנו, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומרים מזמור לדוד. כי הפסוק אומר, בבורחו מפני אבשלום בנו, בשעת הבריחה שלו, לא אחר כך שאבשלום מת. לא, זה אותו דבר, עם התינוק זה היה אותו דבר. התינוק זה אחרי שהוא מת, אחרי הוא מת. לא, לפני שהתינוק מת, אז הוא התפלל, שם שק ואפר, ואחרי שהתינוק נפטר, הוא הלך ועשה סעודת הודיה. כן. לא... נו, ומה כאן? ובדרך כלל הפוך זה מה שעושים, מתפללים על התינוק, ואם התינוק נפטר, אז עוד פעם בוכים. אז... נכון, נכון, זה גם שם, זה כן אותה תמיה, נכון, אתה צודק. אבל כל פנים, כן, זה בשעת הבריחה שלו, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר מזמור, על מה המזמור? אז זה כבר אומרת משל. מה המשל? אדם אחד שהיה לו שטר חוב, הוא לבא כסף ממישהו, $1,000, $1,000, לפני שהוא פרע אותו, כל הזמן שהוא עדיין לא פרע אותו, הוא עצב, הוא אומר, איפה אני אשיג עכשיו? צריך ללכת לגמחים, להתגלגל לגמחים מפה, לשם, משם, לפה, היה עצב. ואחרי שהוא השיג את הסכום והחזיר את זה, שמח, אמר, אבן, הגול אמר לי פה, זהו, נגמר, כל החוב, כל המינוס, נגמר, יש לו שמחה. אותו דבר דוד המלך, אותו דבר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל מה שהוא עשה עם אוריה החיתי, שהוא לקח את אשתו של אוריה החיתי, ואת אוריה החיתי, הוא עשה כל מיני תחבולות כדי שימות במלחמה וכל מיני דברים כאלה. הקדוש ברוך הוא ראה את זה בתור חטא כלפי דוד המלך ואמר לו שמגיע לו עונש על זה. אז העונש הזה היה שיקום עליו אחד מבני ביתו להתנקש אליו. אז דוד המלך פחד, אמר, איך תדע מי זה? הרי בבני ביתו של דוד יש הרבה אנשים, יש אנשים עבדים, שפלים, יש אנשים ממזרים, כל מיני אנשים שאיך תדע, עבדים בזויים. שאם הם יקומו עליו, אז הם לא ירחמו עליו, הם נעשו את המלוכה עד הסוף. אחרי שהוא ראה שמי שעודף אחריו זה אבשלום, זה הבן שלו, אז הוא אומר, אל תדאג. בסופו של דבר, אחרי הכל, הבן הוא מרחם על אבא שלו. ברגע האחרון הוא ירחם עליו, אז לכן אין לו עם מה לחשוש לגרוע ביותר. אז לכן דוד המלך שמח על הדבר הזה, על הטובה ברעה. אתה צריך להסתכל גם ברעה שהקדוש ברוך הוא מביא, על הצד הטוב היה יכול להיות יותר גרוע. ככה דוד המלך מסתכל, לא אומר, אוף, מה קרה, מה זה אבשלום? לא, זה עונש אמור לקבל, אז הוא צריך לקבל. אבל מסתכל על הדבר הטוב שבדבר ומשבח את הקדוש ברוך הוא. אבל זה קשה, אני לא יודע, כאילו, היה גרוע, כאילו, גם הלך עם אנשים שלו, גם כאילו, לפעמים לא עוד את הכל, כאילו, לפעמים... אבל אתה מבסה את זה מה לעשות, אבל בטעם, כאילו, מהבשר שלך עוד יותר קרוב. מדי שזה כואב מצד זה, אבל מצד הסכנה שבדבר... יותר גרוע, מה, רוצה להרוג אותו, אבל זה לא... נראה, דוד חשב שזה לא ככה, ברגע אחר לא יערוג אותו, אחרי הכל זה אבא שלו. ככה דוד חשב. ככה גמרא אומרת. זה לא אוקיי, אמרת, אני יודע, אבל זה כאילו שאני קראתי גם פעם, וזה קשה לי. מה, שהוא לא ירוג אותו? כן, מה, הוא חתום כמו היה לעובד, דוד. לא היה. ככה נראה בנביא. בתנ"ך יש הרבה מקרים שהילדים קמו עליהם, הרגו את האבא. יש הרבה מקרים כאלה. בנביא יש הרגו את האבא. כן, שהמלך, זאת אומרת, הבן הרג את האבא ומלך לחטא אותו. מה זה? אני אספר לך שאתה בצלעים, מה הפלא? מה? איזה מלך, איזה מלך. אמרתי לו, אחרי שאתה בצלעים, מה? בן שהרג את האבא. זה הרביץ, זה העניין, להרביץ עוד איך. שבן שהרג את האבא שלו, הוא הלך כתב. היום דבר מעשי, חושי. כן, היום זה כבר לא, היום הכי נורא. בנביאים, אנחנו נוכחים בישראל, לא נוכחים בישראל. טוב, נמשיך. ואמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי. כאן גמרא מביאה כל מיני שמועות בשמו של רבי יוחנן, בשם רבי שמעון בר יוחאי. מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, שנאמר, עוזבי תורה יהללו רשע, ושומרי תורה יתגרו בה. עכשיו אני מבין את השיטה שלו, את השיטה של הרב של המשה. מה זאת אומרת? עוזבי תורה יהללו רשע. ושומרי תורה את גורמת הגמרא, מותר להתגאות ברשעים בעולם הזה, אם אדם רואה רשע שעובר על דברי, אה? שיוקשנו עולם רשע. איפה הפלאטה? אני אומר, אם אדם רואה אדם רשע, עובר על דברי... השואל יעלו נשמע? של ביה בנזילה, בית חול.
ביה בת שילה בית חורי. וואה, חשבתי לכן מגנית אמן. לכן הם נשמעת לואיזה בת סעדה, זה אצל אורי עכשיו לסנות שלו. אה, שאתה בן ציון? בן ציון סיגרון. כן, בן ציון סיגרון. בן? בן ציון. חווה. שתי הקרה. וואה, שתי הקרה. לא, שתי הקרה. ברוך אתה על יבנה. אני זוכרתי מה שאתה. אתה לא זוכר את השם? ננסה רגע להיזכר. שטובה הייתה. טוב. אז אומרת הגמרא, מוטל גאות ברשעים בעולם הזה. מה הכוונים? אדם או אדם רואה איזה אדם רשע שעובר על דברי תורה, מחלל שבת וכדומה, או עובר על תקנות הציבור. כל מיני דברים, כל מיני דברים שהם נגד החוק וכדומה. מוטל להתגאות, איך אתה עושה דבר כזה? או הממונה, או הוא אמר לי, לראות ברעת, אתה לא לקחת צדיקים, תן לה צדיקים ללמוד פה. מה קרה? מה? לא, יש לו מולכים גבוה לאחד שהוא שותק. יש לו מיד גם. בן שכנינה. אבל יש שכנינה. הוא מקוצר מלחם את תיר דמי. משתמע. אז אומרת הגמרא, האדם שהוא רשע, מותר להתגרות בעולם הזה. מה קודם להוכיח אותו, או אדם שממונה מטעם העירייה וכדומה? על זה עכשיו, אם הלכתי על זה. לא, אתה נחשוב על תקן שאורח. לא אורח, אתה לא אורח. זה טוב ב... כי הוא הולך, אתה כן אורח? חוץ זה כמו אורח, אדם מביאים. לא יודע מה הולכים להביא. נכון. מלא הסכמות. למדתי את זה מברו. טוב. אז אומר, אתה כבר מותר להתגרות ברשם, מותר להוכיח אותם, מותר לקנוס אותם, אם זה אדם שמונה מטעם ככה, עובר על החוק וכדומה. שנאמר, עוזבי תורה יהללו רשע. כלומר, אלה שעוזבים את התורה, אלה שמוחקים מהתורה, מהללים את המעשים של הרשעים. תראו, השמאלנים מה עשו, איזה טובים הם, איזה זה, ואלה שעורכים נגד הערבים, איזה זה, מהללים את הרשעים. אבל שומרי תורה התגרו בם. כלומר, אלה ששומרים על התורה, שהדוקים בתורה, שאכפת להם משמירת התורה, לא רק שהם לא מהללים את הרשעים, הם מתגרים בהם, מוכיחים אותם, עושים הפגנה נגדם, מוכים נגדם, כמובן, לא בחרבות ברמחים. אבל להראות מחאה, להראות שאתם לא צודקים, אנחנו נגד. תן למי אחי, רבי דסי ברבי מתון אומר, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, שנאמר, עוזבי תורה יהללו רשע. ואם נחשיך האדם לומר, ויכתיב, אל תתחר במרעי, מה תקנה בעושה עמלה? אמור לו, מי שניבו נוקפו אומר כן, אלא אל תתחר במרעים להיות כמרעים. אל תקנה בעושה עמלה, להיות כעושה עמלה, ואומר, אל יקנה לבך בחטאים, כי אם ביראת אדוני כל היום. אומרת הגמרא, מביאה הגמרא סיוע לדבר, שבאמת ככה מצינו שאמר גם כן רבי דוסי ורבי מתון, שמותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, כמו שאמרנו, עוזבי תורה ילדו רשע, ושומרי תורה יתגרו בם. אבל הוא אומר, אם אדם יבוא יגיד לך בשקט, תשמע, הרי כתוב, אל תתחר במרעים, אל תקנה בעושה עמלה, כלומר, כתוב בתהילים שאסור להתקנות לתגרות ברשעים או בסוף למה, מה אתה ככה בא ומתגרה ונכנס לזה? אז תענה לו, תשמע, זה מי שמפחד על עצמו, או שהוא לא יודע לדבר, או שהוא מפחד שיגידו לו, עד שאתה מוכיח אותי, תוכיח את עצמך, או כל מיני דברים כאלה ואחרים, אז הם אמרו לך את התירוצים האלה, אבל באמת הפירוש האמיתי של הפסוק, אל תתחר במרעים, זה מלשון תחרות. אל תנסה להצליח את דרכם, כלומר, להיות כמותם. אל תתחר במרעים להיות כמרעים, אם אתה רואה איזה אדם רשע שדרך רשעים צלח, אבל אתה אומר, אי, סכן גם אני איך בדרך שלו, גם אני אעשה בעבודה שלו, תראו מסיח, אז גם אני איך בדרך שלו. אל תתחרה איתו להיות כמותו, זה הכוונה. אל תקנה ועושה... יש לזה הסבר מוסר, דניאל זר, אתה יודע, אומר זה, שאחד שהוא רשע מאוד, זה קדוש ברוך הוא נותן לו, נותן, נותן לו, העיקר שהוא להרים את הראש שלו ויבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, זאת אומרת... עד כדי כאן, אתה רוצה לשמוע אותו. כן, כך, תקוד, בגלל זה זה הצלחה, כאילו הוא לכאורה זה הצלחה שלו. כמו נחש. כמו נחש. כמו נחש, מה? אתה יכול תאכל כמו שאתה רוצה. זה הסיבה. עד הבא איתי. יפה, אתה מפה. ומה זה אל תקנה בעושה עבדה? משון קנאה, אל תקנה ברכב שלו או בדברים כאלה, תגיד, הוא עשה ככה והוא הצליח, הוא קיבל, אז גם אני אעשה ככה. לא, אם הוא אדם רשע, אל תלך בדרך שלו בכלל. אני לא אגיד חמתים אתה. אם זה לא עובר על רצונו, כמה אנחנו נקבל? מה, מה? אתה רואה, אחד רשע, אתה אומר, אם זה עכשיו עובר על רצונו, נקבל ככה, אנחנו נקבל בלי אלף. נכון, רק מה, אנשים רוצים, עכשיו הוא מיד. אין להם סבלנות לכל, אז מה לעשות? צריך סבלנות לכל דבר. אומרת, מקשה הגמרא, אני
אתה אומר כך, ואמר רב יצחק, אם ראית רשע שהשעה משחקת לו, אל תתגרה בו, שנאמר יחידו דרכיו בכל עת, ולא עוד זה שזוכה בדין, שנאמר מרום משפטיך מנגדו, ולא עוד זה שרואה בצריו, שנאמר כל צורריו יפיח בהם. אומרת, הגמרא, איך אתה אומר לי ככה? הרי ראינו פסוק שאומר, רבי יצחק אומר, אם אתה רואה רשע שהשעה משחקת לו, מצליח, הולך ומצליח, עושה חיל עם כל העבירות שהוא עושה, אל תתגרה בו, שנאמר יחיל הוא דרכיו בכל עת. כלומר, יחיל זה מלשון הצלחה, רש"י אומר בנביא, יחיל זה מלשון הצלחה. אם אתה רואה שהוא מצליח בכל עת, כל מה שהוא עושה הוא מצליח, אז זאת אומרת שיש לו מזל, אל תתגרה בו. ויותר רע מזה, אם אתה תבוא איתו במגע וזדנו דברים, מרום משפטיך מנגדו. כלומר, בכלל לא ישמעו, לא יסתכלו עליך בכלל, ישר יצדיקו אותו ויקבלו אותו בסבר פנים יפות, כי עכשיו השעה משחקת לו. ולא עוד לשורם בצעריו, גם בסופו של דבר יש לאדם שהוא זוכה בעדין והולך. יש אחד גם שזוכה לראות איך השני גם כן מקבל את המכה, ואז הוא שמח, וזה יתרה, שמחה גדולה יש לו בזה. כל צורריו יפיח בהם, כל צורריו הוא עושה להם פוי אחד ונגמר, הולכים. זאת אומרת שיש לו מזל גדול. אל תתחרה איתם, אז איך אתה אומר שמותר להתגאות ברשעים בעולם הזה? אל תתגרה איתם, מה פתאום? זאת אומרת, גם הלכת שיהיה, במילה דשמיא, אם זה ענייני העולם הזה, כל מיני דברים כאלה, אם הוא עשה לך איזה משהו בדיני ממונות, עזוב, כמה שאתה יכול, תוותר, תבניג, למה? אם הוא יכניס לך לבתי משפט, לא תצא מזה, אה, לא. בגלל אם יש את האופציה להתקשר בחסות. להתקשר בחסות, זה לא כל כך עוזר. מילה דשמיא, אם אתה רואה אותו אבל בדברי תורה, שעובר על התורה, מחלל שבת, נוסע ברכה, עושה כל מיני דברים שהם נגד התורה, אז תתגרה בהם. תורה הזאת שפתאום בתשעה באב, פתאום יוצאים לך מהמקלט, מדליקים לך שירים. כן, פשוטו, אנחנו רזרנו בבית הכנסת, פתאום יש יד יוצאים מהמקלט עם איזה רדיו גדול, עם איזה מיקרופון ככה, בוקסה, שמים לנו שירים. כן, זה נורמלי, מילה דשמיא, רוצים בכוונה להכעיס. זה אמרנו בקרון, בעדינות, לא במקלות ולא לזה, שיפסיקו. לא שמעו עד שבא איזה שכנה ואמר להם, יפסיקו. אז זה נקרא מילה דשמיא, אז תוכיח אותה. והיא באה את אמא, הא במילה דשמיא. כלומר, שתי הממרות האלו מדברים בדברי תורה. כלומר, בדברי העולם הזה אתה יכול לתגרות ברשעה, אם הוא עשה לך איזה משהו, אתה לא יכול לוותר לו. עד רבה, תיכנס בו, תשפוט אותו, אתה תצליח. אבל במילה דשמיא תלוי, ולא קשיא. הא ברשע שהשעה משחקת לו, הא ברשע שאין השעה משחקת לו. יש דבר שנקרא מזל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, יש לו דרך מסוימת. יש הנהגה שהיא מעל המזל. עם ישראל כתוב בגמרא היא מעל המזל. כלומר, גם לפי המזלות, לפי דרך העולם, נקבע לבן אדם איזה שהוא יהיה עני, או חס ושלום יהיה לו הפסד מסוים, או חולי וכדומה, אבל על ידי תפילה הוא יכול לשנות את הכל, לשנות את המזל. זה רק אצל עם ישראל. אצל אומות אין כזה דבר. אומות העולם, מה שנגמר, מה מוקטום, מוקטום, נגמר, מה שנקרא מזל, מזל. עם ישראל זה לא כך. אבל גם אדם שהוא לא מתנהג כשורה וכדומה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אם אתה לא שומע בקולי, אז גם אתה תלך על המזל. כלומר, איך שהמזל שלך יצא, ככה תהיה. אם יצא טוב, הרווחת, אם לא יצא טוב, אז אתה אין מה לעשות. אז רשע כזה, כמובן שהוא לא נשפט על ידי, כלומר, הקדוש ברוך הוא לא מתנהג איתו בחסד ורחמים, אלא הולך איתו, אומר, כמו שהמזל עלה לך, זה מה שיהיה איתך. אז אם אתה רואה שהרשע הזה, השעה משחקת לו, זאת אומרת שיש לו מזל טוב. אם יש לו מזל טוב, אז אל תתעסק איתו. למה? הוא נולד במזל טוב. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם עם מזלות, שכאשר אדם נולד במזל מסוים, אז יש לו מזל טוב, יש לו הצלחה, יש לו פרסה בשפע, כל מי שנכנס איתו בדין ודברים, הוא משבית אותו, הוא בכלל לא רואה אותו, הוא מסתכל עליו, אל תיכנס לו לדברים. אבל אם אתה רואה סתם איזה רשע מסכן שבקושי יש לו איזה שקל והוא מתחיל להרים את האף ומתחיל להתווכח ולעשות מהומות, אז עד רבה איתו אתה יכול להתגאות ואין לזה שום בעיה. ככה הגמרא מיישבת את הסתירה בין שתי המקומות. פעם אחת אתה אומר לי שמותר להתגאות ברשעים. פעם אחת אתה אומר לי שאסור להתגאות. ולכן תשמע, אם אתה רואה שהרשע הזה יש לו מזל, אל תתעשה. אבל אם אתה רואה שהוא סתם איזה אחד שפתאום הרים את האף ומתחיל להתווכח ולעשות מהומות, אז אתה יכול. מי בא את האמה? עוד תירוץ חדש. ולא קשיא, הא בצדיק גמור, הא בצדיק שאינו גמור. אומרת הגמרא יתרה מזו. יכול להיות, אומרת הגמרא, גם רשע כזה שהשעה משחקת לו יש לו מזל, אבל אם אתה מחזיק בעצמך, כלומר אתה מרגיש שאתה שלם בתורה ומצוות, ואין לך איזה חטא מסוים, חטא ידוע, שאתה עשית אותו, לא עשית עליו תשובה, אתה לא צריך לפחד ממנו. אתה יכול לדבר את הדברים שלך, והדברים שלך יישמעו, ואין תשובה, אתה לא צריך לפחד ממנו. אדם שהוא לא צדיק גמור, כלומר שהוא מודע לכך שיש לו כל מיני חסרונות והוא לא עשה להם תשובה, אז לא כדאי לו להתעסק עם אנשים רשעים שהשעה משחקת להם, כי יכול לגמור עליו. אבל צדיק כזה שהוא מרגיש שהוא צדיק גמור ועשה תשובה לכל החטאים, כל העוונות, אז הוא יכול להתגאות ברשעים.
ואה ואין לזה ראי, עד אמר אבונה. אבונה הקשה, מה היא תכתיב? למה תביט בורדים תחריש בבלה רשע צדיק ממנו? וכי רשע בולע צדיק, והכתיב, אדוני לא יעזבנו בידו, וכתיב לא יונה לצדיק כל עוול. אלא צדיק ממנו בולע, צדיק גם הוא אינו בולע. אבונה אמר, כתוב, למה תביט הנביא, זה היה הנביא חבקוק, הוא ראה כל מיני איסורים שמגיעים על צדיקים, אז הוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא, אתה מסתכל ככה, אתה מסתכל על אנשים שהם בוגדים, ואתה שותק כאשר הם בולעים צדיקים. אז הגמרא שואלת, הייתכן דבר כזה שרשע יבלע צדיק, זאת אומרת שרשע יבלע צדיק, הכוונה שיגמור עליו בממון וכדומה, שיכנס לדין ודברים, וירשיע אותו במשפט וכדומה. איך ייתכן דבר כזה שרשע יכול לצדיק? הרי צדיק, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. לא יאונה לצדיק כל עוול. זאת אומרת, הגמרא, לא, מכאן תלמד שהוא לא צדיק. כלומר, מה זה לא צדיק? ביחס לצדיקות הגמורה, הוא לא צדיק גמור. הוא צדיק, אמנם הוא לובש חליפה, אמנם הוא יותר מאדם רשע, הוא לא בדרגה של אדם, יש אדם רשע, שהוא רשע מרושע. הוא יותר רע ממנו, אבל עדיין הוא לא נקרא צדיק גמור. אז כיוון שהוא לא צדיק גמור ויש לו קצת עוונות, אז יש לו רשות. הקדוש ברוך הוא נותן לו את הרשות, את האפשרות שהוא יכול כביכול לבלוע את הצדיק. אבל צדיק גמור הוא לא יכול. ולכן אומרת הגמרא, אדם שהוא צדיק גמור, זאת אומרת שהוא מרגיש שהוא שלם עם הקדוש ברוך הוא, הוא יכול להתגרות ברשעים ולא לפחד. והיא באה את אמא, שעה משחקת, לא שעה, אני כלומר מסקנת הגמרא, גם צדיק גמור. לא כדאי לו להתגרות ברשעים שהשעה משחקת להם. אז יוצא למסקנת הגמרא כך, כאשר הרשע הזה, השעה לא משחקת לו, כלומר שהוא רשע בלי מזל, כל אדם יכול לבוא ולהתגרות בו, אין שום בעיה בדבר הזה. אבל רשע כזה שיש לו מזל, אפילו צדיק גמור, לא כדאי שיתגרה איתו. למה? אם יש לו מזל, הוא יכול לבלוע אותך, אז לא כדאי להתעסק איתו. אולי בגלל צדיק גמור. אה? אולי בכלל אין צדיק גמור. אולי בכלל אין צדיק גמור. נכון, היום זה הגמרא אומרת, אין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. תמיד יש איזה משהו. רק מה, יש כאלה שמרגישים שבדרגה גם כמו גדולי אדום וכדומה, למרות שגם הם מרגישים עם חסרונות. אבל כנראה ביחס למעלה שלהם נקראים הם צדיקים גמורים. כי מה זה צדיק גמור? הקדוש ברוך הוא לא ידון את האדם להגיד לו על דבר בכלל שהוא לא מודע אליו, על חטא שהוא לא מודע אליו בכלל. כוונה, כל דבר ודבר שאדם יודע שהוא עשה איזה משהו לא טוב, הוא מיד עשה עליו תשובה, הוא פחות כיפר לו עליו. אז הוא מצידו יודע שהוא נקי. יכול להיות שיש כל מיני דברים שפתאום יתברר לו שהוא לא עשה כשורות וכדומה, אבל לפי עד כמה שידו מסגת, עד כדי שידו מגעת, הוא מרגיש שהוא שלה עם הקדוש ברוך הוא, אז לא מותר להתגאות ברשעים בעולם הזה. ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, כל הקובע מקום לתפילתו, ויש גורסים לתורתו, אויביו נופלים תחתיו. שנאמר, ושמתי מקום לעמי ישראל לישראל, ונטעתיו, ושכן תחתיו, ולא ירגז עוד, ולא יוסיפו בני עוולה לענותו, כאשר בראשונה, אומרת הגמרא, אדם שקובע מקום לתפילתו, לא כל שני וחמישי משנה מקום התפילה שלו. לא מדובר כאן, יכול להיות שגם הכוונה גם משנה מבית כנסת לבית כנסת, אבל אפילו באותו בית הכנסת, פתאום הוא יושב במקום הזה, פתאום המקום הזה, לא, שיהיה לך מקום קבוע. אם קרה מקרה מישהו תפס, אתה עושה מומה, תגיד לו, אה, זה המקום שלי, תבוא, מה זה, תביא משטרה, תביא גרר. שכן, הם מביאים גרר, אתה גם בית. זה לא טוב, אל תעשה מלחמות. אבל, תחילה, אתה רואה את המקום שלך פנוי, תבוא, תשב, אל תחפש פעם המזגן מפריע, אתה יושב כאן, פעם המעברר. הגמרא מדברת על עמידה, לא על סתם התפילה. כן, התפילה כוונה לעמידה, נכון, צודק, זה היה חשוב מאוד. כוונה לעמידה. כן, אז אומרת הגמרא, מי שקובע מקום לתפילתו, אויביו נופלים תחתיו. למה התפילה שלו, יש לה משמעות חזקה מאוד, יש לה הרבה כוח בשמיים, והיא יכולה מאוד להשפיע, אז אויביו נופלים תחתיו. הגמרא מביאה לזה, אני אראה לה, אסמכת מהפסוק. יש עניין שלי, שם אדם מתפעל אחר, בדרך כלל מתפעלים בערבית, זה כמובן מוריד. כן, הפוסקים כתבו שאדם שתפילה אחת הוא מתפלל במקום, בית כנסת אחד, ובתפילה שנייה הוא מתפלל במקום אחר, אז לפחות שבאותו בית הכנסת יהיה לו מקום קבוע. אין לו אפשרות, זה היה במציאות, בעבודה מתפלל מנחת, מה יעשה? זה היה מקום התפילה שלו. אז לפחות שבעבודה יהיה לו את המקום הקבוע. ואם אתה יודע שמאחוריך מתפלל, הוא אומר עמידה. כן. מתפלל לאחד שמעריך בעמידה שלו. כן. ואתה מסיים, ואתה לא יכול לעשות אחורה שלוש צעדים אחורה. כן, נכון. עד עליהם משגע. הרב קבלן, דרך אגב, אמר לי שלא צריך לחכות. תלוי איפה עומד. אם הוא עומד ממש קרוב אליך, בתוך שתי מטר אליך, אתה לא צריך לחכות. בתוך שתי מטר זה המון, שתי מטר. אה? נכון. שתי מטר זה המון. נכון. שהוא לא קחת לך בחשבון. זה אין לחכות. מה, מה? אם הוא לא לקחת לך בחשבון. הגמרא כתוב שאסור לעשות עושה שלום
אם האדם יש אחריו מישהו שמתפלל. למה? יש כאלה כמה טעמים, יש כאלה לפי הפשט, יש טעמים לפי הפשט שזה מבטל את הכוונה, יש טעמים לפי הסוד, שהוא מפסיק בינו לבין השכינה, כיוון שמי שמתפלל השכינה כנגדו, אז הוא לא רואה שאתה, מה אתה נכנס ומפריע פתאום באמצע? אוקיי, הוא מתפלל עם השכינה, אגב, תסיים את התפסה. יש כמה טעמים לזה. עכשיו, המנהג המקובל אצל עולם הישיבות ובעולם החרדי, התורני, זה שכל עוד שהוא נמצא בתוך ארבע עמות שלך, זאת אומרת, תוך 2 מטר, או קצת פחות משתי מטר, 1.90 מטר, אסור לך לפסוע עושה שלום. ככה מקובל. אבל דעת מורי ורבי, רבי מאיר מזוז, שכל עוד שהוא נמצא בתוך 2 מטר שלך, אתה יכול לעשות עושה שלום. כל האיסור זה להיכנס לתוך 4 עמות שלך. לדוגמה, אם הוא נמצא במרחק, המרחק בינך לבינו, לפני שאתה עושה את הפוסע אחורה, המרחק בינך לבינו הוא 2.5 מטר. עכשיו, ברגע שאתה עושה שלום, אתה נכנס לתוך התחום שלו, לתוך 4 עמות שלו, לתוך 2 מטר שלו, זה אסור. אבל אם הוא נמצא ממש סמוך אליך, שהוא כבר נמצא איתך בתוך 4 עמות, שתיכם נמצאים על אותה משבצת, מה שנקרא, על אותם 2 מטר, מותר לך לעשות את זה שלום. כל האיסור זה רק להיכנס לתוך 2 מטר שלו. לא הבנתי איך. אז עדיף להיות בתוך 4 עמות. אתה צריך להיות. עדיף להיות צמוד. עדיף להיות צמוד. גם בלי רצון אתה שם. לא הבנתי שאתה, אם אתה צמוד אליו, מותר לך להיכנס. מה? מותר לך להיכנס. אתה כבר לא משלה כלום ברגע שאתה צמוד. הוא אומר ככה, כאשר אתה נמצא רחוק ממנו, אז הוא לא מרגיש את זה. אני מזמין את הצד הרגיל ואז אני אעבור את זה. כאשר אתה נמצא רחוק ממנו, אז הוא לא מרגיש אותך תוך כדי התפילה. ברגע שאתה נכנס קרוב אליו, אז הוא מרגיש כזה, זה משהו חדש, זה יכול לבטא את הכוונה. אבל ברגע שמלכתחילה אתם מתפלים סמוך אחד מתוך השני, אחד יד השני, אז כבר זה לא, אין משמעות, אתה זז, לא זז, כי הרי כל אדם מתנועניה בתפילה, אז הוא מרגיש אותך גם בלאו הכי תוך כדי התפילה. אז לכן זה לא כזה משמעותי. זה הסברה שבדבר, הוא הוכיח את זה גם כן לפוסקים, הוא אמר שגם בחוץ לארץ, זה הדבר הכי, לכאורה הדבר הכי גדול, המסורת. שלא שמענו מעולם, ככה הוא כותב, לא שמענו מעולם שכל שניהם מסתכלים אחורה לראות, הוא סיים או לא סיים, סיים או לא סיים. תמיד בג'רמה אומר, היו סביב את התפילה, עושים עושה שלום. למה? כי בדרך כלל היו מתפללים צמוד אחד ליד השני, לא היה מרחק של 2 מטר. תגיד מה לגבי התחלת התפילה? מה זאת אומרת לגבי התחלת התפילה? כמו שאני נמצא אתה רואה שאני נקרא אף אחד, או ש2-3 או 4. חובה למדינה עשה, מה זאת אומרת? להפליג להפליג לעשות. ברור, שיהיה תפילה בציבור. זה כל כך ברור שזה לא ברור לכלל. הייתה שאלה אם מותר בכלל להאריך בתפילת העמידה. מה זאת אומרת? למה לא? מותר, אין בעיה. טוב, כבר כל מי שמאריך בתפילתו, מאריכין היום ושנותיו. אתה חזן. לא, חזן. חזן משהו אחר. לא חזן. מי, אדם פרטי? ברגע שיש 10 אנשים. כן. למשל, במלחה אצלנו יש 10 אנשים, בקושי יש מיליאן. 10, אולי 11-12, ויש 3-4 אנשים מאריכים, הם יכולים להמשיך 10 דקות תפילת העמידה. נכון. אז מה עושים? זה באמת בעיה, אין מה לעשות, צריך לחכות להם, אבל זה לא טוב מצדם, אתה צודק? במקרה כזה לא טוב. אני חושב שאתה מתכוון בכללות. לא, בכללות אני שמעתי שלא טוב שבן אדם כל הזמן יתבסס את הקדושה בגלל שהוא מעריך בעמידה. אתה יודע אם הוא מעריך בצורה לא נורמלית, אתה מבין לפי המהירות. תראה, אם החזן עצמו הוא מהיר, אז מה הוא השם? לא, החזן לא מהיר. לא מהיר, אבל בדרך כלל, אני משהו הרבה פעמים מפספס את הקדושה. זה נורמלי, זה אצלנו זה... אדם יתפלל עם משהו, אם הוא לא מסוגל להתפלל מהר, זה קשה לו, זה ככה בדרך. 6-7 דקות. מה העניין, אה? 7 דקות, זה נורמלי, זה נורמלי. 6-7 דקות זה נורמלי, זה סביר, זה סביר, זה סביר. זה סביר, זה סביר. האמת, 5 דקות זה הזמן שצריך לשאול. כן. 5 דקות בסדר. 5 דקות זה בסדר שאתה קורא את כל הדיון. זה בערך עוד שעתיים, נו. לא, בסדר.
שמע, אני עומד ליד, אני עומד ליד רבי אשה, אתה רואה אותו, אתה מתחזק, אין מה לעשות. תראה, אין כמו להתפלל בכוונה כמו שצריך, אם עדיין יותר מדי ימים יכול לבדור עמידים ודברים כאלה. זה קשה להתפלל בזריזות וגם לבטות כהוגן כמו שצריך, זה לא פשוט. אדם חושב שהוא מתפלל מהר, אבל אם הוא ישמע את עצמו בקול רם, הוא אומר שאתה פתאום בולע כל מיני מיני כל מיני דברים כאלה, זה קשה. ראש השיבור נראה לי היחיד, הוא הרם נראה לי היחיד שהוא מסיים לפני כל הציבור. זה היה ג'רבאי, הוא אומר ג'רבאי. זה ג'רבאי, רבי מאיר מזוד, אה? רבי מאיר מזוד. כן, לפני כולם. אבל הוא אומר, מה הסיבה שלי? הוא מודע לזה, הוא אומר לנו בדרשות. הוא אומר, הסיבה שלי, אם אני קצת שואב בתפילה, מתחיל לבוא לי כל מיני גימטריות, כל מיני חידושים על התפילה, כל מיני, לא מסוגל, אני רץ, אין מה לעשות. הוא אומר פעם אחת, ראש השנה בכיפור, כל פעמים הוא היה חזן, הוא אומר, אני מבקש מכם, תביאו לי סומכים שלא מקובלים, אני רוצה שיהיו איתי בקצב שלי. ופעם אחת הוא היה באיזה מקום, התפלל, והסומך שעה, זרע מקובל, הוא אומר, קרה, הספקתי לקרוא איזה ספר שלנו, היה איזה ספר, לא יודע, תולדות חיים של זרע אחד, זה את כולו כבר, עד שהוא יודע. אבל לפעמים בגלל הדברים האלה, השרב, זה הסיבות שלו. ואדם פשוט שיתפלל בצורה כזאת יכול לבלוע הרבה מילים שם השם לבטלה. אז חבל, יתפלל כל אחד לפי הקצב שלו, כל אחד. ולאט לאט זה יכול לעלות, כלומר, אם הוא יתרגל למילים, אז הוא יכול להזדרז קצת יותר, אבל לא לבלוע מילים וכדומה. כן. ואמר רבי יוחנן, כן, אז לא סיימנו את הגמרא כאן, אז הוא אומר, אדם שקובע מקום לתפילתו, אויבה מפנים לתחתיו, וגם מביא לזה ראייה הפסוק, ושמתי מקום לעמי ישראל ומתעתי ושכן תחתיו, כלומר, אם יש מקום מסוים לעמי ישראל בתפילה שלהם, לא ירגז עוד, לא יוסיפו בני עולה לענותו, כל האויבים יפלו. רב הונה הקשה קושייה, כתיב לענותו, וכתיב לכלותו. כלומר, הפסוק אומר, לא יוסיפו בני עולה לענותו כאשר בראשונה. ואילו בפסוק האחר כתוב לכלותו. אז פעם אחת כתוב בפסוק שלא הקדוש ברוך הוא לא ייתן לאויבים לכלות את עם ישראל, ופעם אחת כתוב שהוא לא ייתן לאויבי ישראל לענות אותם. אז הגמרא אומרת בתחילה שבית המקדש קיים ועם ישראל היה בסדר עם הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא לא נתן לאויבים אפילו רק לענות את עם ישראל. כלומר שתמיד עם ישראל תמיד חזקים, תמיד האויבים מפחדים מהם, כמו שהיה פער לפני כל המדינה, רואים חייל ישראלי, כולם מפחדים ממנו. הכי אבסורד, הראשים, אין בעיה. זה מראה שהכל מידע שם. ברור שהכל מידע שם. הכל חבר, כולו בעליים שלך ואתה לא מסוגל לעשות לו. נכון, אבל זה מאותת לנו משהו, זה לא סתם. הכל שוטרים רצים אחרי מפגר אחד בכל העולם. אז בתחילה לענותו ובסוף לכלותו. כלומר, הקדוש ברוך הוא לעולם לא ייתן חס ושלום, שאויבי ישראל חס ושלום יעשו כליה בעם ישראל, חס ושלום. אבל לענות אותם, אז זה הקדוש ברוך הוא כבר נותן להם, כלומר מדי פעם להוכיח את עם ישראל, כמו שהנביא אומר, אוי אשור שבט אפי ומתהו בידם זעמי. כלומר אשור שהם חיים בעם ישראל, מענים אותם, הם שם הכל שבט של הקדוש ברוך הוא, כמו איזה מקל שהאדון בא ונותן לסוס שלו שירכב או לחמור שלו שיתחיל לזוז, ככה כביכול להביא את הקדוש ברוך הוא לוקח את האויבים וכביכול מכה בהם את ישראל לעורר אותם, תחזרו בתשובה. ואמר, רק מה הבעיה, כל אחד חושב שזה על חבר שלו, אז מה נעשה? זה כאן שכתוב, בתהילים, כתוב, ואתה שנא את המוסר, ותשלח דברי אחריך. כלומר, אדם שלומד, יכול להיות שהוא לומד מוסר, לוקח סבב מוסר, אבל אומר, תשלח דברי אחריך, אתה קורא מוסר, אתה אומר, זה בשביל זה שיושב מאחוריי, זה בשביל תומות. אם היה כאן, הייתי אומר לו את זה, זה בול בדיוק. זה הבעיה, כל אחד חושב שזה החבר שלו. אז לא ככה, כל אחד צריך לחשוב שזה נאמר לגבי, אמר, כן, ממשיכה הגמרא, ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה שנאמר, פועל אישה בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. למה? לא נאמר, אלא יצק, ולמה שגדולה שימושה של תורה יותר מלימודה. אומרת הגמרא, השימוש שהתלמיד משמש את הרב שלו יותר גדול מהלימוד לפעמים, במידה מסוימת מהלימוד שהוא לומד ממנו. למה? תוך כדי הלימוד אתה לומד את הגמרא, אתה לומד מסע ומתן בגמרא, אבל הלכה למעשה, הרבה פעמים אתה לא יכול לפסוק מתוך, הנה עכשיו אנחנו נגמרה. עכשיו זה דברי אגדה, אבל בהמשך בעזרת השם נגיע הלכות קריאת שמע, הלכות תפילה וכדומה. לא מכל סוגיה בגמרה אתה יכול לפסוק הלכה.
יש סוגיות בגמרא, דעות בגמרא שלא נפסקו להלכה. אתה יכול לפלפל ולהקשות ולתרץ, אבל בסופו של דבר הלכה לא כך. אז מה, איך נדע את ההלכה? כאשר אתה נמצא ליד הרב ומשמש אותו. אתה מביא לו את הספרים, עוזר לו וכדומה. תוך כדי כך אתה לומד, אתה רואה איך הוא מתפלל, אתה רואה איך הוא מדבר, איך הוא מתייחס, איך הוא עונה לשאלות בהלכה. ומזה אתה לומד. לכן גדולה של שימושה של תורה יותר מלימודה. אבל כמובן שהלימוד של התורה אין שכר יותר גדול ממנו. כל חפציך לא ישבו בה, גמרא אומרת, זה דברי תורה. רק מה, מבחינה מסוימת יש מעלה גדולה יותר בשימוש של התלמידי חכמים מאשר הלימוד עצמו. למה להביא את יהושע? מה? למה להביא את יהושע? למה לא הביא את יהושע? כן, שאלה שם. כאן הגמרא דייקה, פה אלישע בן שבע שיצק מים על ידי אליהו. כלומר, החשיבו את אלישע שהיה המשרת של אליהו הנביא, אשר יצק מים על ידי אליהו. כלומר, שהוא שימש אותו, רצה לנטול ידיים, אז הוא יצק לו מים. מה, זה מה שבחרת להגיד לנו על אלישע? להנציח אותו ככה? תגיד שהוא קיבל פי שיניים ברוחו ממנו, שהוא היה תלמיד שלו וקיבל אחר כך השראה ממנו, מה אתה משבח אותו? לא, אשר יצק מים. השימוש של התלמידי החכמים יותר טוב מאשר הלימוד עצמו. אצל יהושע, אני לא יודע אם יש פסוק שממחיש את זה, אתה רואה במדרשים יש, אבל יש פסוק. לא, לא יש. אדרבה, לא יש מתוך אוהל. אני יכול להסביר כמה דברי תורה. לא יש מתוך אוהל. תמיד בסדר דברי תורה, אבל לא... בישועה זה היה משהו ממש גדול. פה באלישע, זה היה משהו קטן, מטפה יצק מים, ומדברים על זה. כאילו, העיקר באלישע היה, אלימו הניסים. וטיפה שימש. אצל יהושע היה שימוש גדול. יצק מים לא דווקא נראה לי רק יציקת מים, אלא זה שם תואר כזה, כלומר, כמו שרוצים להדיד, שהוא המשמר, הוא נושא כליו, מה זה נושא כליו? הוא זה שהולך איתו, לוקח אותו, מביא אותו, עוזר לו, וגם נראה לי יש לו... גם זה ביטוי של תלמיד, יצק מים. יצק מים. ככה היום מדברים ככה, רק עיקרון. כן, נכון. אבל ראה לי שישוע יש היותר חזק. אז מה אתה לומד מבוא שיהיה לשמש יותר? יש מעלה יותר מהלימוד. שוב, אמרתי, לא שהשכר של הלימוד יותר גדול מאשר השימוש. השימוש ודאי שהוא פחות, אבל התועלת שיכולה לבוא מהשימוש... הכנתם את הכל. התועלת שיכולה לבוא מהשימוש של תלמידי החכמים יותר מהלימוד, נכון רבי ברוך? השימוש של תלמידי החכמים יותר מהלימוד. כן, אבל השימוש של החכמים זה לא הכוונה לשמש תלמיד חכם שלומד. זה לימוד גמרא, שימוש הגמרא. או, עכשיו אנחנו עובדים, אז הנה, אתה רואה, אתה צריך לבוא לפני. שימוש הגמרא אומרת מאלישע. מה אצל אלישע? הגמרא אומר הנביא, אלישע אשר יצק מים. הגמרא אומרת, מה זה אשר יצק? תגיד, אשר למד מאליהו הנביא, למד ממנו דברי תורה, מה זה אשר יצק מים ממנו? אוקיי. ואת הגמרא לא למד אותך שהשימוש של התורה, גדול מלימוד המסביר, המפרשי המרשה מסביר, אומר שנמצא עם הרב, אתה רואה אותו איך הוא מתנהג בחיי היום, אתה לומד הלכה למעשה. בלימוד, לא תמיד לומד, אתה מפלפל איתו שעה שלמה, בסופו של דבר לא יוצא כלום הלכה למעשה. מה אמרו החכמים ששימוש החכמים זה לימוד גמרא? איפה אמרו? אומרת הגמרא, אמר לי רבי יצחק לרב נחמן, אנחנו שלוש שורות מסוף העמוד אבזן עמוד ב', אמר לי רבי יצחק לרב נחמן, מהי טעמה להתימור לבית נשתה לצלויה? יום אחד רב נחמן לא הגיע לבית הכנסת להתפלל, שאלו אותו, זה מוזר, זה לא סתם האדם שלא מגיע, זה חכם גדול, דיין גדול. אז הוא אמר, למה לא באת לבית הכנסת להתפלל? אמר לי, לא יכינה, כלומר, לא יכינה, היה חלש כנראה, לא היה תשכוחי ראשי מסביר כזה, היה, לא סתם לא יכול, רצה לאכול או משהו כזה, לא יכול, אבל כפשוטו, לא יכול, היה חלש. אמר לי, לחנפי למור עשרה מלצליות, לא עזב אותו. אמר לו, מה זאת אומרת, בסוף עשרה אנשים, תגיד לה, תקשר אליהם, דבר איתם, שכנים וכדומה, תביא מניין, תעשה בית מניין, מה זה ככה, אתה מוותר על המניין? אמר לי, תריכה למילתא, היה לבד כנראה בית וכדומה, לא היה אפשרות לאסוף אנשים, תריכה. ולמה לאמור לשלוחה לציבורה, בעידנה דמצלי ציבורה, לתה ולהודיעה לאמור, הוא לא עזב אותו. הוא אמר, תשמע, טוב, אתה היית קשה לך ללכת לבית הכנסת, בסדר. לא יכלת לאסוף אנשים, בסדר. אבל לפחות,
תמסור לשליח ציבור שיודיע לך ברגע שמתחילים עמידה, באיזה שעה מתחילים עמידה, כדי שכאשר אתה מתפלל בבית, זה יהיה באותה שעה שהציבור מתפלל בעמידה, שזה חשוב שזה בציבור. איך אפשר לעשות את זה? שלחנו לסמן. איך אפשר לעשות את זה? כנראה, כנראה. לא אותה שנייה. השליח הזה לא יתפלל. כנראה. לא אותה שנייה. יגיד לו מתחילים אשרי. יגיד לו מתחילים. שבע וחצי דוגמה ברוך שאמר. איזה שעה? כאילו משנה, היה איזה מתחל. מה, אתה לעשות את הסיפור? כן, זה לא נכון. יכול להיות שגם זה היה מקום קרוב. השאלה שם, השאלה התפעלה אחר כך. לא בא, לא בא. אמר לי, מה יקולי היה? אמר לו, מה כולה? מה אתה כל כך לוחץ אותי? למה לא הבאת? למה לא עשית? מה קרה? מה כל כך דבר חשוב? לא הבין אותו. אמר לי, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי. מהי דכתיב ואני תפילתי לך, אדוני עת רצון? ומתי עת רצון? בשעה שהציבור מתפללים. כלומר, הגמרא ידעה, הרשם מסביר, הגמרא ידעה שתפילה בציבור יש עת רצון. אבל מניין שגם האדם כאשר מתפלל בביתו מחמת חולי שהוא לא יכול ללכת לבית הכנסת, יש מעלה גדולה שהוא יכוון את השעה לאותה שעה שהציבור מתפלל. מניין לכך זה גם כן מעלה גדולה שנאמר, ואני תפילתי, תפילתי ואני זה לשון יחיד, אדם פרטי שמתפלל. לך השם עת רצון, מתי עת רצון, איפה מצינו עת רצון מיוחדת? שכאשר הציבור מתפלל לי, רק מנחה זה גמרא דרשה משהו אחר. אבל עת רצון, הגמרא כאן מסבירה, בשעה שהציבור מתפללים, גם אז... הם קובעים לו אימא? הגמרא ממשיכה, אז זה גובה רוב. אגב, אבל אם הוא מתכוון לשתיבלה, אתה לא פעם. אה? לשתיבלה, לא, גם אני הסתפקתי, אמרתי לי, חורה, מתי שאדם לא יתפלל? תמשיך לאכול. מתי? תביא את המנגה, אני מחכה בו. מתי שאדם יכול להתפלל, יש לו מילים בשתיבלה, אם הוא סומך על שתיבלה הזה, השתיבלה הזה. אולי הכוונה, קשה להגיד, אז מה, היום כל פעם שהאדם מתפלל, זה נחשב עם הציבור? למה אתה חושב שלא היה? יכול להיות. מה? למה אתה חושב שלא היה? כל הציבור קודם כל היה מתפלל. כי שמעון הציבור מתפלל. כן, הרבית לדוגמה לא היה כמה עניינים, לא מסתבר שהיה כמה עניינים. היו הולכים, מחכים לאחרון שיצא ויוצאים לבית הכנסת. לא מסתבר שהיה כמה עניינים. שחרית אולי יכול להיות שהיה נץ והיה אחר כך, יכול להיות, מסתבר. כולם עובדים, לא כמו היום, אם עובד בהייטק עובד לי בשעה 9, כולם עובדים, כולם בבוקר מגיע, אז זהו, כולם שם ל... כולם עובדים ביום, צריכים אור, כולם צריכים אור, אז הם קיימים מוקדם. אבל לא כולם קיימים בנץ, לא כולם. עובד בתיקין היו קיימים בנץ, הם מפעמים יותר מור. היום פעם. פעם, גם בגמרא, בגמרא כתוב, נגיע לזה ולא נשאר בגמרא, כתוב שבתיקין הם מתפעלים, הגורות מתי עם הנץ, כלומר, אנשים מיוחלים, הם מתפעלים בנץ, אבל שער, כן, רבי יוסי ורבי חנינא אמר מאחר, כלומר, הוא אמר דרשה, פסוק אחר שממנו מוכח שיש שעת רצון בשעה שהציבור מתפללים. נכתיב, כה אמר אדוני, בעת רצון עיניתיך. עיניתיך? עיניתיך, לא בדגש, אתה יודע. עיניתיך, מה זה? לא עיניתיך, לא. מה זה עיניתיך, אמרת עיניתיך? עיניתיך, נכון? איך עיניתיך? לענות אותנו חס ושלום. לא, אמרתי בלי דגש, עיניתיך. עיניתיך, נכון, נכון. ללשמד מה? ללשון ענייה. לב, לא. עוד טוב. כה אמר השם, בעת רצון עיניתיך. כלומר, הקדוש ברוך הוא עונה לנו בעת רצון. מה זה עת רצון? הגמרא מבינה שהכוונה השעה של הציבור מתפללים. אבא חבר רבי חנינא אמר מאחה הן אל כביר ולא ימאס. וכתיב, פדה בשלום נפשי מקרוב ליקי ורבים היו עמדי. כלומר, הגמרא דורשת הן אל כביר לא ימאס. ככה שהיא מסביר. הקדוש ברוך הוא הן אל כביר לנו תפילת רבים. תפילה מרובה של אנשים רבים, לא ימאס. כלומר, גם אם יש אנשים פה ושם שנמצא טוב, בסדר? כביר זה לא על הקדוש ברוך הוא. כביר, זהו. זה הגמרא כאן, זה הפשט. הגמרא דורשת אותו ככה. על הציבור. הגמרא דורשת כביר זה מלשון ריבוי. ריבוי של בני האדם, לא ימאס. גם אם יש פה ושם אדם שהוא לא בסדר, אבל הכל עולה. אבל הפשט כמובן. ודאי, ודאי, אפשר לדעת. גם ככה מוכר בפסוק, כתוב אין אל כביר, אין אל כביר ולא ימאס. הגמרא דורשת אין אל כביר לא ימאס, בלי וו בכלל. אז זה לא פשט, נכון. וכתיב פדה בשלום נפשי מקרוב ליקי ורבים היו, עוד פסוק הגמרא מביאה, פדה בשלום נפשי, כלומר מתי הקדוש ברוך הוא תפילתי מקרוב לי, כי ורבים היו עמדי, כאשר יש אנשים איתי רבים שמתפללים באותה שעה, אז הקדוש ברוך הוא עונה לי. תנא נמי אחי, רבי נתן אומר, מניין שאין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתן של רבים שנאמר, הן אל כביר ולא ימאס, וכתיב פדה בשלום נפשי מקרוב לי, כי ורבים היו עמדי, כלומר הגמרא מביאה עוד מאן דאמר, עוד חכם שהיה אומר את הדרשה הזאת. ויד הגמרא מה יפדה בשלום נפשי? אמר הקדוש ברוך הוא, כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים, הוא מתפלל עם הציבור,
מעלה אני עליו כאילו פדעני לי ולבניי מבין אומות העולם. שלושת הדברים האלה, תורה, גמילות חסדים ותחילה. זה שלושה הדברים שעליהם העולם עומד. עבודה, תורה וגמילות חסדים. תורה ועבודה, גמילות חסדים. עבודה, עבודה, נכון. עבודה זה עבודת בית המקדש הקורבנות. היום אין בית המקדש, אז איזה עבודה שבלב, זו תפילה. אז התפילה זה כמו שאנחנו אומרים, כשאדם הפעמים שפתנו זה חילוף זה. אז האדם שהוא מקפיד על הדברים, שלושת הדברים האלה, גם עוסק בתורה, שהוא עובד תורה, גם גבות חסדים, עוסק בת חסדים, אם זה בממונו, אם זה בגופו, הנה עכשיו, כרטיסי הגרלה להילולה, זה גבות חסדים בממונו. או מתפלל, אה? זה לא תורה? לא, לא תורה, לא נקרא תורה. עוסק בתורה, לא עוסק בתורה. הוא מקבל שכר כמו, אבל זה נקרא עוסק בתורה. למה גבות חסדים? אה? למה גמילות חסדים כבר אומרת, זה בין בממונו, בין בגופו. אוקיי, בממונו, בממונו כאילו לאנשים עניים, ל... גם. כן. ודאי, ודאי אין ספק. מה שלא שלו? למה לתמוך בישיבה זה גמילות חסדים? ודאי, בטח. זה סתם גמילות חסדים. לא, זה הדבר הכי גדול שיש. גמילות חסדים לתלמיד... זה עוד פעם. ברור שזה חשוב, אני לא בא להגיד זה לא חשוב. אבל אני אומר, אני שואל, למה זה גמילות חסדים? כן. גם תורה וגם נכון. אז זה גמילות חסדים, לעזור ללומדי תורה, גם לעניין שאני, מי שרוצה הלכה למעשה, אחרי השיעור אפשר לקנות כרטיס הגרלה. אפשר לקנות, שני שקלים ביום? מה? כרטיס, שני שקלים ביום, יאללה כל יום. מה זה שני שקלים? לא, לא, רק 10 תשלומים, לא יותר, אנחנו לא אחת תגידו. 52 שקל, כל חודש ומסיים עשרה חודשים. לא, הוא רצה שתי שקלים, שתי שקלים, יש לך כל השנה. תראי לי, אפשר לעשות... לא, הוא יאסוף אותם שני שקלים כל יום. לא, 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 כמיניין לא משחמת. לא, רק עשרה תשלומים, אי אפשר, עשרה תשלומים. כמיניין בן, כמיניין בן. זה תרומה, זה לא כזה, זה תרומה. כן, תרומה אתה יכול תמיד, כל תרומה שתקבל. אני רוצה את הכרטיס, אל תלבט לי את החיים, סליחה. אתה רוצה להשקיע? אני רוצה לקנות כרטיס ב-20 שקל היום. תשקיע? אל תלבט לי. יכול, ברור. שחרר? דרך אגב, דיברנו על זה. הרי כל מי שקונה כרטיסים לפני ראש חודש ואז, זאת אומרת לפני יום ראשון, כלומר היום, מחר, שישי, אז הוא נכנס לעוד הגרלה, עושים הגרלה גם בראשו של כל מיני דברים, אז גם נכנס להגרלות האלה. אז מי שיצא אחרי השיעור, יכול לקנות. אז זה גמילות חסדים, ומתפלל על הציבור, שזה העניין של התפילה, מעלה אני עליו כאילו פדעני לי ולבניי מבין אומות העולם. בן ישעיהו מסביר מה הכוונה, הוא אומר כאשר האדם עושה חטא, אז כביכול חלק מהקדושה הולך לסתרא אחרא. כל האדם שעושה עוונות, אז החלקים מהקדושה הולכים לכוחות הטומאה. אז איך מוציאים אותם משם? על ידי התורה, על ידי התפילה, ועל ידי גמילות חסדים. על ידי מצוות יש הקדושה שהאדם עושה, הוא כביכול פודה את ניצוצות הקדושה. את חלקי הקדושה מבין אומות העולם, כלומר מבין הגויים, מבין כוחות הטומאה. זה הכוונה. אמר יש לקיש, כל מי שיש לו בית הכנסת בעירו ואינו נכנס שם להתפלל, נקרא שכן רע, שנאמר כה אמר אדוני, על כל שכניי הרעים הנוגעים בנחלה אשר הנחלתי את עמי את ישראל, ולא עוד שגורם גלות לא ולבנם, שנאמר, הנני נוטשה מעל אדמתם, מבית יהודה אתוש מתוכה. אומרת הגמרא, מי שאדם יש לו בית הכנסת ולא נכנס להתפלל, נקרא שכן רע. בזמן זה היה מאוד קשה. בית הכנסת היום חוקים מהבתים, אז באמת זה היה קשה. ואף על פי כן, הגמרא אומרת, אדם שיש לו בית הכנסת, אומר, לא מתפלל בבית, יש גשם בחוץ, לא. בבית אלוהים נהלך ברגש, אמרו הדרשנים, ברגש, ראש התיבות, רוח, גשם, שלג, לא משנה מה יהיה. ברד. ברד, בסדר. אין לכם עניין. שמן, שלד. לא משנה מה, העיקר תבוא לבית הכנסת, תתפלל. זה הדבר הכי חשוב. אז לכן אומרת, גם מי שלא נכנס, נקרא שכן רע. למה? כביכול, ממשים את זה. אדם יש לו ידיד קרוב ליד הבית שלו, ואף אחד לא נכנס אליו לבקר. כמובן, אם האדם לא נעים לו וכדומה, או שהוא מרגיש שהוא לא קשור אליו, אדם רשם וכדומה, אין לכם עניין. אבל חבר טוב, קרוב משפחה, לא נכנס, נקרא שכן רע. למה אתה לא בא לשאול מה נשמע, מה שלום, מה קורה, מה פה שם? תבוא, תדבר דברי תורה, לא, שכן רע. אותו דבר, יש לך בית הכנסת, מה אתה לא נכנס לקדוש ברוך הוא, להגיד תודה רבה, יום עבודה, לא יום עבודה, שבת, תבוא, תתפלל. אז זה נקרא שכן רע, ולא נוסף לכך, גם כן גורם גלות לא ובנה. כלומר, אתה לא באת, אתה לא רוצה, אז בבקשה, לך, לך, לא צריך אותך, אל תהיה בקרבתי, אז לך, לוקח אותו לגלות. אמרו לי לרבי עד כדי כך, כן? זה מה גלות, גלות מה? מה זה גלות? יכול להיות שגלות לא הכוונה עכשיו ללכת לאיזה מדבר יהודה וכדומה, אלא מקומות רחוקים בתורה ומצוות, יש כל מיני קיבוצים שהם רחוקים, אתה מרגיש כביכול, בכלל מנותקים לגמרי. וגם בכלל גלות. גם שם יש שם תזוזה קצת. אה? גם שם יש שם תזוזה. כן, ברוך השם. ברוך השם. אמרו לי לרבי יוחנן, איכא שבעי בבבל, תמה ואמר, למען ירבו ימיכם, יהיה ביניכם על האדמה כתיב, אבל בחוץ לארץ לא. כיוון דאמרי לה מקדמו מחשיכי לבקנישתא, אמר היינו דאהני להו,
כדי אמר רבי יהושע בן לוי לבני, קדימו וחשיכו ועידו דבק נשתה, כי היחיד יתורכו חיי. אמרו לרבי יוחנן, אמרו, תשמע, הגיע לנו ידיעה שיש אנשים זקנים בבבל, מאריכים ימים ושנים, לא סתם אדם זקן. 80, יותר, עובד, מגיע, 63. יותר, זה אדם צעיר. 65. זה האדם צעיר, זה רץ קצבי. אנשים זקנים שעברו את המאה כבר, אנשים זקנים בבבל. אז רבי יוחנן תמה על הדבר הזה. אז איך יכול להיות שיש כזה זקנים בבבל? הרי כתוב בפסוק, בבית שאנחנו קוראים בקריאת שמע, למען ירבו ימיכם, ימי בניכם, על האדמה. מה זה על האדמה? שמשפעתי, ארץ ישראל. האיכות ימים ושנים זה בארץ ישראל, אבל במקומות אחרים, בזכות תורה ומצוות, אין כזה דבר, צריך לבוא לארץ ישראל, מה זה הדבר הזה? כיבוד הורים. כיבוד הורים. כיבוד הורים. גם אני יכול לומר לך. נכון? אבל כל זה, הגמרא אומרת, מסחר, האיכות ימים שמגיע עבור קיום התורה והמצוות, זה על האדמה בארץ ישראל, אז איך יכול להיות שיש זקנים בבבל? אז אמרו לו, תשמע, אבל תדע לך שהם מגיעים מוקדם לבית הכנסת. לא מגיעים אחרי בקיא בסוס פרעה וכדומה. אלא מגיעים מההתחלה, ברוך שאמר, בהודו, בקורבנות מגיעים, כדי לקרוא הכל על הסדר. אז הם מגיעים לבית הכנסת, עשרה ראשונים. יש? כן, וגם בסוף התפילה, לא בורחים. לא בורחים, אומרים עלינו שבח, לא עלינו לבוח, יש כן, אומרים עלינו לבוח, יש גורסים, עלינו לבוח, לא ככה. אסור לו את התפילין לפני סיום עלינו שבח. זה צריך ללבד את המחזקים. פעם לא עשיתי את התפילה בלום שאמר, בשמונה מחצי. פעם לא עשיתי. מי יבוא את זה? יבוא לך עם הטרקטור, איך יבוא? יש, אני צריך ללבד, יותר מדי. אז יש לו בעוד משה, יש לו בעוד משה. יש לו בעוד משה, אני מקווה בשבת. בשבת. היום קצר, ולא הולכת שבת. יש לך בשמונה וחצי. אתה רק פותח את העיניים, סוגר כבר, יצא שבת. הוא בשמונה וחצי מוצרי. כן, יש לך כאן שמונה וחצי, נכון? אבל אתה לא יכול. אז הגמרא אומרת, רב עכשיו, שהם מקדים לבית הכנסת, ומעריכים גם אחר כך, אחרי התפילה יושבים, קוראים חוק לישראל, או קוראים איזה שיעור תורה וכדומה, הבן איש חי היה לו קביעות. עם כל הגדולה שלו, אחרי תפילת שחרית, היה לו שיעור לאנשים שמתפללים, אפילו שהם הולכים לעבודה, לא, עד שעה 10 בבוקר, שעה, שעתיים, יושבים, קוראים עין יעקב, קוראים הלכה, ללמד אותם קצת הלכה, קצת אגדה, הלכות איסור ויתר, אורח חיים, יורד דעה, ככה, אגב, הולכים ליום עבודה, אחרי שיעור של הבן איש חי, הוא עבד. לא צריך לעבוד, שש. תאמין לי שם. עד היום הוא לא, עד היום הוא לא. על כל פנים, הבן איש חי אומר כאן חידוש יפה מאוד, הוא אומר, וזה נסיים. מה? אומר, אה? אה, תשע ועשרים? כן, ערבית, אנשים יודעים תשע ועשרים. אוקיי, בסדר. הבן איש אומר חידוש יפה, הוא אומר, מה פתאום באו לרבי יוחנן, אומרים לו, יש אנשים זקנים בבבל, מה קרה, מה נפלתם על רבי יוחנן? תראו לכם, תראו לכם, אדם בא לרב עובדיה, תשמע, יש אנשים זקנים בלא שם זה, מה אכפת לי, מה אכפת לרב עובדיה הדבר הזה, מה הקשר? אה, כתוב למה נדברים על האדמה? לא יודעת הקושייה, לכאורה, לא יודעת הקושייה, לכאורה. אבל יש לך אומר דבר מאוד יפה. למדנו בגמרא לפני כן, הגמרא אמרה שלרבי יוחנן היה מנחם אנשים, לא ענו עליכם שהיו שקולים, ששיקלו את הבנים שלהם, או סתם אנשים הבנים, היה מראה להם, עצם שנשארה לו מהבן העשירי שלו, רבי יוחנן היה עשרה בנים, עשרה בנים. לקחת, התינוק האחרון שהיה לו, בטעות נפל לאיזה דוד של מים רותחים, התמסמס, ממש, התחיל להימס. אז מיד לקח איזה עצם אחת, שרוע אותה בסדין שלו, ולקח אותה, והיה מסתובב איתה עם אצל אנשים, והיה מראה להם, תראה את הדבר הזה, זה, העצם האחרונה של הבן שלו מסכן מה שרה לו, אז מה, אתה דואג הכל משמיים, אין לך מה לדאוג. טוב, ככה רבי יוחנן. אבל כתוב שם שזכה, אחר כך בן, רבי יוחנן זכה לבן, קרא את שמו רב מתנה. מה זה רב מתנה? כי בן מתנה מן השמיים. בן אחד שיאריך ימים. ורבי יוחנן כאשר הוא נולד פחד עליו. הוא אמר, מה זה הדבר הזה? אם הוא יישאר כאן זה בעיה. אני צריך לשלוח אותו, משנה מקום, משנה מזל. אז בוא נשלח אותו למקום, רבי יוחנן היה בארץ ישראל. אבל איפה נשלח אותו? צריך לשלוח אותו לבבל. ורבי יוחנן פחד, אומר לי, אוי לי מי יצרי, אוי לי מי יוצרי. למה? בבבל אין זכות של אריכות ימים. ואיפה יש זכות של אריכות ימים? בארץ ישראל. בארץ ישראל זה המקום שמתו לו כל דבר. אז מה עושים? אז בואו, התלמידים שלו, שמעו אותו שהוא שואל את השאלה הזאת, בוא תשמע רבי יוחנן, רבנו, תדע לך שיש גם אריכות ימים ביבל. אה, מה, יש אריכות ימים ביבל? איך יכול להיות? אני בגלל זה שלחתי את הבן שלי. כתוב הרי למען ירבו ימיכם על האדמה, לכן אני השארתי אותו כאן בארץ ישראל. אמרו לו, לא, אל תדאג. אלה בזכות שהם מאריכים בבתי כנסת בהתחלה ובסוף, יש להם חיים ככה, שלח את הבן שלו. צריך להרחיק את בבל, מה, אפשר לזוז מירושלים לצפת? ככה הוא מסביר, ככה הוא מסביר. אז זה היה אמריקה. בבל היה מקום התורה. זה היה אמריקה של אז. כדאי איפה יש לו לשלוח אותו, כנראה, יכול להיות שהמקום של זה היה המעור של התורה, אם הוא ישלח אותו אז זה מקום פחות טוב, באמת, זה היה מקום גדול מאוד של תורה.
אז הוא עדיף אותו לשלוח אותו לשם. גם הוא ירח אני, רבי יוחנן חכה מ-400 שנה, משהו כזה. ככה כתוב, ככה כתוב, אז לא כולם מסכים. יש כאלה אומרים שהכוונה באיכות של החיים שלו היא 400, יש כאלה שיחיו 100 שנה, אבל האיכות שלו שווה כלום. טוב, אתה מאוד יושן. כן, נכון, אבל גדול מאוד. האיכות של החיים שלו זה ה... הוא היה פנסיונר 350. ההספקים, דניאל, ההספקים. חיים איכותיים, חיים איכותיים. אז למה, סוף ירום מצרפת דעתו, לא? מה? סוף ירום מצרפת דעתו. כן, כן, כן. סוף ירום מצרפת דעתו, יש לקיש. יש לקיש. לא למי ש... אה, כן. כן. הוא היה ראש עם שעשאלה. טוב מותי מהחיים, כן. טוב, ממשיכה הגמרא. הגמרא אומרת, הנה, רבי יהושע בן לוי ככה ציווה גם את הבנים שלו, אמרת, תשמעו, תקדימו ותערבו לבתי כנסיות ובתי מדרשות. כל העבודה, תבואו מוקדם בתפילה, תטהרו, תשערו בבית הכנסת עוד כמה זמן כדי לשבת וללמוד, ובזה תזכו לאיכות ימים ושנים. מסבירים למה הזכות של זה, זכות זוכה לאיכות ימים ושנים. האדם חושב שהוא מקדיש עוד שעה ללימוד תורה או מפסיד זמן. הייתי יכול בשעה הזאת לנוח, ואז היה לי כוח לעבוד, ואלא הייתי מרוויח כסף, הייתי מרוויח זה, עכשיו אפשר את הזמן הזה, כשבוך אומר, אל תדאג. תוסיף שעה של לימוד, תוסיף שעה בתפילה, אני אתן לך בשביל זה בונוס, אריכות ימים ותשלים את מה שחסר לך, אל תדאג על הדברים האלה. לכן, אז על כל הדברים האלה שלוקחים זמן לאדם, השכר שלהם הוא גם כן אריכות ימים. אתה דבר כיבוד הבאים, אדם תורע וזמן לרוץ פה ושם ולעזור להם, הוא מפסיד יום עבודה, מפסיד זה, אל תדאג, למען אריכות ימיך, תקבל אריכות ימים, תשלים את כל מה שאתה צריך. הגיע הזמן. לא, עוד זמן. שלוש דקות, עוד שלוש דקות. כן. אמר רבחה ברבי חנינה, מה יקרה אשרי אדם שומע עליל לשקוט על דלתותיי יום יום, לשמור מזוזות פתחיי. וכתיב בתרי, כי מוצאים הצחיים. אומרת הגמרא, סמך גדול מאוד לעניין הזה שאדם שהוא שוקד, שהוא בא לבתי כנסת מוקדם ונשאר אחר כך לשבת ללמוד משהו, זוכה לאיכות ימים, סמך יפה מאוד. כתוב הפסוק, אשרי אדם שומע עליל לשקוט על דלתותיי יום יום, לשמור מזוזות פתחיי. כלומר, גם הוא בא יום יום לתפילה בבוקר, וגם שוקד, בא כל יום, לא מפסיד. וגם לשמור מזוזות פתחיי שומר, כלומר, משון המתנה. הוא לא אחר כך בוא יד אחרי התפילה בוריה, הוא שומר. כמו ואביב שמר את הדבר, המתין חיכה מתי יבוא החלום ויתגשם. אותו דבר גם כאן, אחרי התפילה הוא מחכה, ממתין עוד צעד לקרוא בישראל, לקרוא איזה משהו, ואז הולך ליום עבודה. אמרו, זה רמז צדיק אוכל לשובע נפשו. מה הכוונה? הפשט הוא צדיק אוכל לשובע נפשו, הכוונה שהוא אוכל מה שהוא צריך, מספיק לו. זה לא, יתרה מזו. הצדיק, קודם שהוא אוכל פת שחרית בבוקר, הוא קודם כל מסביע את הנפש שלו. הנפש שלך לא תסבע מברוסה עם גבינה ועגבניה וכדומה. היא צריכה את המזון הרוחני שלה. אחרי שאתה הסבעת אותה בתפילה ומעט חוק לישראל במזון הרוחני, אז צדיק אוכל אחרי שהנפש שלו שבעה. וכתיב בתרי מוצאים הצחיי, כלומר אדם שזוכה לדבר הזה, שמקדיל לבתי כנסת בתפילת שחרית, ומעריב אחר כך, מוצאים הצחיי זוכה לאריכות ימים ושנים. תמשיך, עוד קצת. אמר רב חסדא, לעולם ייכנס אדם שני פתחים בבית הכנסת. שני פתחים סקא דעתא, אלא הם השיעור שני פתחים ואחר כך יתפלל. כן, אומרת הגמרא, אדם שהוא נכנס לבית הכנסת ייכנס שני פתחים. אם אין שני פתחים, מה, צריך להיכנס דווקא שני... ואם בבית הכנסת יש לו רק דלת אחת, אין שתי דלתות, אז מה יעשה? אומרת הגמרא, לא, הכוונה שיעור שני פתחים. מה הכוונה שיעור שני פתחים? היא לא אמרה ייכנס משני פתחים. אבל גם שני פתחים זה לא שם מדויקת. כן, אם כתוב להיכנס משני פתחים, מה שכבודו אמר, שני פתחים. נו, איזה שני פתחים? זה הרי, משאיר לך את המדרש, שיעור. בסדר, אז הגמרא שואלת, הגמרא לא הבינה לכאורה, הלשון מחוספסת, לא מדויקת, מה הכוונה? זה באמצע, אם היה כותב שני פתחים, אז שני פתחים ודאי, אבל מה, ייכנס שני פתחים, שני פתחים, דיין, אתה דורש את זה, שום פתח. זה מה שהגמרא, זה המסע ומתן בגמרא, זה גורם את לו, כשיעור שני פתחים, מה הכוונה? יש כמה פירושים בזה, להלכה נפסקו כולם. דבר ראשון, הפירוש של רש"י, כאשר אדם נכנס לבית הכנסת, לא יעמוד על הפתח ויתפלל. אין להיכנס מעט, למה? כאשר אדם עומד על הפתח, דבר ראשון זה מראה כאילו התפילה עליו כמסוי. כאילו ברגע האחרון, הוא יוצא ובורח החוצה מהתפילה. אבל אם המקום שלו לא שם, מה יעשה? לא בכניסה. המקום שלו זה משהו אחר. לא בכניסה. זה משהו אחר. גם אין מקומות בכניסה. מי יש המקום בכניסה? אצלי, אני יושב בכניסה. לא כניסה. איזה כניסה. זה כניסה. אתה לא בכניסה. זה גם ליד. זה לא בכניסה. בספסל של יד. לא כניסה. לא בכניסה. בכניסה שני. אתה ליד.
הכניסה פה, ו... זה לא הכניסה, זה לא הכניסה, זה לא הכניסה. אמרת את השם שלו, תדאג, מה אתה... טוב, המחנה היה עכשיו. רגע. אגל להגיד שנטפל בך. נתתם לי להמשיך, אז רגע, נסיים את הלב. איך אני אגיע? עוד סיבה למה אדם לא יעמוד על הפתח. איך אני אגיע בלי? למה לא? נעשה, למה לא? עוד 93, מה קרה? שם ויהיה באותו גיל, אתה צריך לעצור משהו. הכוונה שישהה. כלומר, יש אנשים מגיע מיום העבודה, רואה את החזרה, עומד לפעמים, מתחיל מיד רצרצרצרצרצרצ, מתחיל מיד להתפעל. לא, תשב במקום, או תחכה, תנשום עמוק קצת כמה נשימות, כדי שהשכל שלך קצת תירגע, ינוח, ואז תתחיל להתפלל. למה? כדי שהתפילה תצא לך בכוונה. ברוך אדוני לעולם, אמן, ומי שרוצה לקנות כרטיסים, אפשר לקנות.